ערב טוב ושלום רב לכם. בסוף השבוע נרצחו אחמד איסה, בן 17 מכפר קאסם, וחלד עמר נחש, בן 19 מנצרת. איסה נרצח בקטטה, שקדם לסכסוך עם הדוקר, ונחש הוגדר מוכר למשטרה. זה לא פותח מהדורות, ועדיין חרף האירועים האלימים שבהם הם היו מעורבים בעבר, אסור לדפדף את הרציחות הלאה. חייבים להתעכב עליהן. זה לא שלערבים יש נטייה למות בסופי שבוע. זה פשוט עוד ביטוי קשה לאלימות בחברה הערבית. ונכון, פעם אחר פעם סופקים כפיים ושואלים מה אפשר לעשות. ואלה בדרך כלל אותם פתרונות שמוצאים ומדוברים שוב ושוב, אבל הנתונים לא משתפרים. והספירה הזאת של נרצחים ערבים בסופי שבוע ובכלל צריכה להטריד את כולנו. ואסור לתתא אותה, ולחשוב שהיא מתרחשת אי שם בין עבריינים ערבים, כי בסוף היא כן מגיעה לאזרחים ערבים לא מעורבים, וליהודים לא מעורבים. וכן, גם למי שיש לו עבר פלילי לא מגיע למות כך. עוד מעט נרחיב על כך, ערב ערב מתחילים. נתחיל בדרום, השריפות שם, התקיפות הליליות, מה שנראה כמו תג בלון, שלום רועי שרון. שלום גאולה. יש דבר כזה תג בלון עכשיו? על כל בלון גם תהיה תקיפה? זה לא, אני לא חושב שזה על כל בלון תהיה תקיפה. על כל כמה בלונים תהיה תקיפה? יכול להיות שזה על כל כמה בלונים. אנחנו רואים מאז אותו מבצע שומר החומות, שיש עלייה בתגובות של צה"ל, של מדינת ישראל, נגד קיני הטרור של חמאס, נגד יעדים של חמאס ברצועת עזה, בעקבות הפרחת בלונים. זה עדיין לא נכון להגיד דין בלון כדין רקטה, אבל זה עדיין יותר ממה שהיינו רגילים לפני מבצע שומר החומות. שמענו בסוף המבצע את הרמטכ"ל אומר מה שהיה הוא לא מה שיהיה, ובינתיים זה נראה באמת שיש עליית מדרגה. זה לא שעכשיו יוצאים למלחמה על כל בלון, עדיין יש רף של מדרגות, אבל לדוגמה, בורות שיגור שצהל תקף הלילה וצהל תקף לפני שבועיים ברצועת עזה, עכשיו אנחנו רואים את התקיפה של אמש. אלה תקיפות שלא ראינו על בלונים בתקופה של לפני מבצע שומר החומות. זה אלה נכון? תקיפות משמעותיות? תקיפות... אתה אומר שזה לא מחסנים ריקים? משמעותיות זה נתון לוויכוח. גבעות חול? גבעות חול כבר שנים אין, אבל זה אפילו לא מה שנקרא מחסן של אמל"ח, מפקדה, עמדה של חמאס, שהיא לא באמת איזה נכס אסטרטגי של חמאס. כזו שמטרים לפעמים לפני שיורים אליה. לא, זה בכל מקרה מטריעים, כי לא רוצים להוביל לנפגעים, רוצים לגרום להם נזק ורוצים לשלול יכולות. אז כשאני אומר בורות שיגור, זה יותר משמעותי אם את רוצה, יותר משמעותי ממה שהיה לפני שומר חומות. תמיד יש לאן להסלים עוד. זה שינוי קו של הצבא, של הרמטכ"ל, כי הוא הצהיר על כך, או שינוי קו ממשלתי, קבינט, כי יש ממשלה חדשה? אני לא יודע לענות על השאלה הזאת, כי גם שמענו קודם כל את הרמטכ"ל מתנסח בבהירות במבצע שומר החומות, ואומר מה שהיה הוא לא שיהיה, מה שיהיה הוא לא מה שהיה. ואנחנו גם שמענו את ראש הממשלה בנט, שגם הוא מדבר על החרפה, אז זה יכול להיות שגם הדרג הצבאי וגם הדרג המדיני מתואמים כאן, ולראשונה מזה הרבה זמן, יש גם משהו שעומד מאחורי ההצהרות האלה, ואנחנו רואים את התקיפות האלה ברצועת עזה, ותמיד, וחשוב, אני לא יכול להתחייב שיש כאן משוואה חדשה שנוצרה בחודש האחרון ביחס להפרחת בלונים. Okay. אני יכול להגיד לך על מה שאנחנו רואים בחודש האחרון, שזה כבר 3 תקיפות על הפרחות בלונים, תקיפות שבעצימות שלהן לא היינו רואים לפני שומר החומות. וההערכה היא שלחמאס לא משתלם להסלים בעקבות אותן תקיפות ליליות, והמשוואה נשארת כזו, הם משגרים בלונים, אנחנו יורים, או שיש אפשרות שזה יסלים? עם המשוואה הזאת אנחנו ממשיכים להתקדם איתה, אני חושב שלחמאס זה לא משתלם. חמאס התרגל להפריח 30 בלונים ולחטוף בלילה תקיפה של עמדה שרירותית. אבל יש שיגידו לך בישראל שזה מטורף לשגר ולתקוף לילית על כל בלון. אז זה לא על כל בלון, זה על רצף של בלונים, וזה גם לא בטוח שאנחנו, גם עכשיו אנחנו לא רואים על כל בלון שתוקפים בורות שיגור. זה עדיין תקיפות יותר חזקות ויותר חריפות ממה שראינו. השאלה שלך היא הדילמה של ישראל, כמה נכון להגיב וכמה חמאס מפחד מהסלמה. כי מה שאנחנו מתרשמים, וזה מהמשלחת ישראלית שחזרה מקהיר בשבוע שעבר, הם התרשמו שמבחינת סינואר, שהוא בסוג של שיגעון גדלות, שהוא ניצח פה ניצחון מפואר, שאימים את המזרח התיכון, שהוא מבחינתו אומר, רוצים מלחמה, בוא נחזור ללחימה ברצועת עזה, אני לא פוחד מלחימה.
כי ישראל באמת לא רוצה לחזור ללחימה. לחמאס, בחמאס אולי יש חילוקי דעות על זה, אבל הווייב שאנחנו לפחות שמתקבל באוזניים הישראליות מיחיא סינואר, זה שהוא מוכן לחזור ללחימה. עכשיו בוא נוסיף עוד רכיב לשיחה בינינו. הנה מה שאומר היום ראש הממשלה בנט בשאלת המשך העברת הכסף לחמאס ברצועה. אנחנו גם עובדים על פתרון שיאפשר את הסיוע ההומניטרי לתושבי עזה, אבל ללא מזוודות הדולרים. מזוודות הדולרים זה משהו שירשנו וצריך לעבור מהעולם. זה שר הביטחון גנץ במפורש אמר ברגע שהסתיים מבצע שומר חומות, שלא יהיה יותר העברת הכסף, לא תהיה לידיים של חמאס. אין העברת כסף או אין... תשמע, לא. זה לא משנה איך זה מועבר, אם זה מועבר בתיק ערב יוקרתי, תרמיל צד או בדרך בלדרית אחרת. רוצים לבנות מנגנון. השאלה האם זה לא עובר יותר. רוצים שהכסף יעבור לרצועה, רק לא דרך חמאס. לא שחמאס יהיה זה שמחלק את הכסף. אז כסף יעבור, השאלה היא מה? כמה ודרך מי? חמאס מנקה לעצמו שליש בערך, לפי הערכות. לא רוצים שחמאס ייגע בזה, וזה יכול להיות דרך האום, דרך העברות בנקאיות, דרך הרשות הפלסטינית. אבו מאזן לא סס להתערב בסיפור הזה, להיות מי שמעביר את הכסף. כן, הצינור, הערוץ לרצועת עזה. אבל בינתיים אנחנו רואים שפעם ראשונה שישראל מדברת בכל אחד מול המצרים, גם המלל וגם ענייני שבועים ונדרים, שאומרים לא תהיה התקדמות בהסדרה ברצועת עזה בלי שפותרים או לפחות מתקדמים בעסקת שבועים. רועי קייס, שלום. שלום. אז אנחנו מעט מבולבלים, כי מצד אחד אומר בנט אין. השאלה, האם גם בחמאס יודעים שאין, כי במקביל מתפרסמות ידיעות על כך שתכף יהיה פה מתווה חדש. אולי האום, אולי גורם אחר, והכסף יעבור. תראה, בסופו של דבר, חמאס התרגלו לאיזושהי מציאות מסוימת לפני מבצע שומר החומות, והם כרגע, גם, את יודעת, שמסתכלים על התגובות שהם נמצאים בדילמה, כי בסופו של דבר, עצם זה שהם לא גוררים להסלמה אחרי תקיפות של צה"ל בתגובה על בלוני תבערה, מה שהם נותנים צ'אנס באמת למאמצים של המתווכים, הערבים, הבינלאומיים. היום גם סגן מנהיג חמאס ברצועה חי חיה אמר שהם נותנים עדיין צ'אנס לזה. צ'אנס למה? להגעת הכסף? להגעת הכסף. בסופו של דבר, גולת הכותרת של ההקלות ברצועת עזה זה הכסף הקטרי, המענק הקטרי. עכשיו צריך להסביר, המענק הקטרי מורכב, הוא 30 מיליון דולר בחודש, הוא מורכב מכמה רכיבים. חלק חזרו, הסולר שקטר קונה. שליש סולר. כן, שליש סולר, זה הוחזר. שליש מהסכום אני מתכוון. כן, כן, עכשיו היום היה דיווח בעיתון אל-קוץ, הפלסטיני אל-קוץ, על כך שיש איזשהו מתווה מסוים, כנראה פתרון מסוים חלקי, לסיפור של המשפחות הנזקקות. כי בין 10 ל-12 מיליון דולר הולכים למשפחות הנזקקות. נוסף. מה שהיה עד עכשיו, שהעבירו את הכסף במזוודות לבנק הדואר, משם היו לוקחים את זה, ואי אפשר באמת היה לפקח על זה בצורה הרמטית. עכשיו כביכול... איך? כביכול, אין הרי באמת דרך לפקח שהסולר הולך לסולר, והכסף נזקקים הולך לנזקקים. בשורה התחתונה, גאולה, זה עניין של נראות. בואי נודע על האמת. כלומר, בסופו של דבר, גם עכשיו, מדובר על כך שיעברו כספים לבנקים ברשות הפלסטינית בפיקוח של האום. אז אוקיי, יהיה אולי אפשר לפקח יותר על זה. אבל עדיין, בסופו של דבר, הרמטי, זה לא יוכל להיות. ויש עוד נקודה שלא מדברים עליה. זה הכסף לפקידים של חמאס, המשכורות. ישראל זה בכלל... זה שליש נוסף. זה שליש נוסף, זה בין 6 ל-7 מיליון, okay. מיליון דולר. עכשיו, זה, על זה בכלל לא מדברים. וזה הסעיף שיכול לפוצץ את כל הסיפור. כי גם אם יושג המתווה הזה למשפחות הנזקקות, אז שאלה, מה עושים הפקידים של חמאס? אז בישראל יכולים אולי להגיד שחמאס ישברו את... רגע, פקיד מהו? פקיד הוא אחד שעובד בממשל של חמאס, אבל זה ברור לחלוטין שהכסף עובר ל... אין באמת פיקוח משמעותי על זה. עכשיו, יש עכשיו דיבור בישראל על כך שאולי ימירו את זה לעוד משפחות, כמו יוסיפו עוד משפחות נזקקות, או ימירו את זה בפרויקטים שלהם. זה מאוד מאוד מסובך. בחמאס צריך לומר, לא מתלהבים. היו רוצים לראות מה שהיה ומה שיהיה. בואו נראה מה אומר מוסטפא סוואף, פרשן פוליטי בעזה, מקורב מאוד לחמאס, באמת על הרעיונות שמועלים בהקשר של המענק הקטרי. הנה. بان هناك اهليه جديده لم يتم التوافق عليها ما بين الاحتلال ما بين الاحتلال وقطر هل هي عن طريق الامم المتحده او طريق اخر اما موضوع ان تحول هذه الاموال الى السلطه الفلسطينيه اعتقد ان الامر بات مرفوضا من قبل قطر ومن قبل حماس
יש פה גם את הסיפור שהפילו גם פנים פלסטיני. בסופו של דבר, כמו שרואי אומר, גם הרשות לא כל כך רוצה לעזור חמאס, וגם חמאס לא בוטחים. לא, אבל הרשות גם לא רוצה להיות זאת שמפקחת על כסף שמועבר לחמאס? אני חושב שהרשות בסופו של דבר, יכול להיות שכן היא רוצה לפקח, אבל אני חושב שבסופו של דבר... זה לא מחזיר השליטה מסוימת על מה שקורה ברצועה? אני חושב שמבחינתם גם, את יודעת, אני לא חושב שבאמת הם ירגישו שאם הם יפקחו על העברת הכספים, אז זה ייתן... זאת אומרת, עצם העברת הכספים זה משהו שהם לא רוצים שיקרה. בדיוק. בסופו של דבר, עצם העובדה שה-30 מיליון דולר ימשיכו לעבור לחמאס בדרך כזו או אחרת, עזבי מזוודות או דבר אחר, זה בסופו של דבר... עכשיו אני רוצה לשאול אותך, ומה אם לא? הכסף לא עובר בכלל, לא עובר בשלמותו, לא עובר בחלקו, לא עובר לידיים שהם רוצים שיגיע אליהן, להלן פקידי חמאס, אז מה? אז כמו שאני חושב שרועי אמר פה, בסופו של דבר חמאס, אני חושב שמבינים את האירוע. אם בסופו של דבר הם לא יקבלו את ההקלות שהם רוצים לראות, אני חושב שבסופו של דבר הם יגררו להסלמה, את יודעת, הדרגתית כזאת. התחילו עם בלוני התבערה, זה יכול להיגרר לעוד, ראינו גם בעבר, הסלמה מדורגת כזאת שיכולה להביא לעוד סבב נוסף בסופו של דבר. אני חושב שכרגע הצדדים בצל ה... כלומר, חמאס התרגלו למציאות מסוימת, הצדדים כרגע לא מצליחים להגיע לאיזשהו משהו ש... באמת. אבל ישראל הרגילה את חמאס למציאות. כן, זה okay. בסופו בשורה התחתונה. תודה רבה לך, רועי. נאמר, בעניין אחר, נעשה מעבר אחד, ונאמר שמאות מלווים כעת את אלוף משנה שרון אסמן, זיכרונו לברכה, מפקד חטיבת הנחל, בדרכו האחרונה. אלה התמונות עכשיו מהלוויה. הנה דברים שאמרה שם אחותו, לפני זמן קצר. אומרים שצדיקים נולדים ביום כיפור, ובאמת היית לב טהור. תמיד שלב וטוב מדי בשביל להיות בן אנוש. תמיד ידענו שאתה מלאך שנשלח אלינו מהשמיים לשמור עלינו. אנחנו לא מצליחים להקל, וההסבר היחיד שיש לי הוא שהמלאכים קראו לך בחזרה לשמיים. אנחנו כל כך, כל כך גאים בך, הכל מה שעשית בשביל המדינה. רועי, יודעים יותר על נסיבות מותו? מה קרה? לא יודעים, אבל יש סוג של ועדת חקירה של חיל הרפואה שיחקור את נסיבות מותו, וגם אולי בסופו של דבר תהיינה המלצות על מכשירי דפיבלטורים, מכשירי החייאה, שיהיו יותר בבסיסי צה"ל. אבל מוזר שאין. יש תקנה, אפילו יותר מתקנה, שאומרת שבחדרי כושר חייב להיות מוצב מכשיר דפיבלטור. אני חושב שבגלל שצה"ל זה לא אוכלוסייה בסיכון. כולם צעירים ובריאים ולוחמים וקצינים, וכמו שאנחנו רואים, גם בנקודות האלה, גם באזורים האלה, יכול בסוף להתעורר צורך במכשיר החייאה הצמוד, וכאן לא היה מכשיר החייאה. ועברו דקות ארוכות של ניסיונות החייאה ידניים ללא מכשיר החייאה. אני חושב שבסופו של דבר זאת תהיה המלצה שיהיו גם בבסיסי צה"ל, למרות שלא מדובר באוכלוסיות בסיכון, שגם שם יוצבו מכשירי החייאה זמינים. בינתיים שגרת האימונים שם נמשכת בלי המכשיר. בינתיים כן, בינתיים אין עוצר אימונים. גם ראינו, זה מקרה חריג. לא, אימוני כושר, לא אימוני... אימוני כושר, גם באימוני כושר ראינו, זה מקרה מאוד חריג ונדיר בצה"ל. אבל מי שיש לו מום בלב, אין על זה סימנים מקדימים, ולא היו כאן סימנים מקדימים. כן. ולכן הלך לעולמו בנסיבות כאלה קשות, מדום לב, שרון אסמן, אלוף משנה. יהי זכרו ברוך. תודה רבה לך, רועי. אנחנו רוצים להפסקה קצרה ומיד שווים. מחר בתשע פמטה, סדרת מתח עם חן אמסלם, ומיד אחר כך החנות שיש בה הכל, סדרה מוזיקלית חד פעמית. יישובים כמו כרמיאל, כפר הורדים, עפולה, אתה רואה בהם הרבה יותר ערבים ממה שראית בעבר. יותר מקרע. השנאה תחזור. מעורבות. פרויקט מיוחד של רועי אטינגר ורן זינגר. השבוע בחדשות הערב בכאן 11. תחשוב מה יקרה אם יהודי יבצע פיגוע בהר הבית. אתה מחפש
מחפש מישהו שיש לו את הנגישות, את הכישורים, ובסוף גם המניעים. למנוע את רצח ראש הממשלה הבא. שזה אנחנו צריכים אותך. איזה בן אדם שפוי לא היה רוצה למנוע רצח. ישנה אנרכיה בגבעות. זה כמו רשת של קורי הכביש שנתבץ סביבך. ואתה בעצם בתוכם. אתה כלום. אתה לא יכול להתייעץ אפילו עם בן אדם. אתה בוגד בכל החברים שלך. אפשר לסלוח על דבר כזה. אם זה עבור ביטחון המדינה, אז לכאורה הכל מותר, נכון? מרגלים מבית, שלישי, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. זה פתית. צ'יפס. פתית צ'יפס מקמח ירקות וקטניות ופחות מ-100 קלוריות. לשמיעה טבעית יותר. ריסון 1, מכשיר שמיעה מהפכני מבית אודיומדיק. קפיצה לתוך גוף האדם. המוזיאון הישראלי לרפואה ומדע, טכנודה חדרה. לשטוף ידיים זה פינוק. חדש, סדרת על סבון הידיים בניחוחות אהובים של פינוק. קטי דור, ראש תחום בריאות, איתנו. קטי, שלום. שלום, גאולה. נתחיל בנועל הקבוע. אני אשאל אותך מה אומרים המספרים, ואחר כך מה אני... צריכים להסיק מזה, מה אני צריכה, מה כולנו צריכים להסיק מזה. כן, תראי, מבחינת מספרי המאומתים לא כל כך גבוה, אנחנו מדברים על 185 מאומתים שהיו אתמול, אבל אל תשכחי שאתמול היה שבת, ובשבת תמיד אנחנו עם נתון נמוך, שבת שעברה היה 113 מאומתים, כך שזה עלייה משבוע שאחריכן, ואנחנו במגמת עלייה של מאומתים. מה שמטריד, שבחמשת הימים האחרונים היו 16 חולים קשים חדשים. זה לא אומר שהם שלשום חלו ונהיו חולים קשים, זה אומר שלפני שבועיים, קצת יותר משבועיים, הם חלו או היו מאומתים, והמחלה התפתחה עד שהיא הפכה להיות קשה. 16 חולים קשים חדשים, כשמתוכם 10 לפחות הם מחוסנים. מחוסנים מלא מלא? מלא מלא. באיזה גילאים? אחד לא מחוסן מלא ו10 כן. סליחה? באיזה גילאים? גילאים 60 פלוס, הם מבוגרים. 10. ולמרביתם גם יש... לכל ה-16. הם מבוגרים ולמרביתם גם יש מחלות רקע. אבל, כאמור, 10 מחוסנים מלא. כך שזה מטריד לגבי יעילות החיסון ומה זה אומר לגבי האופן שבו אפשר מתמגנים מפני זן הדלטה, שהחיסון כמה הוא מגן אלו. אבל רגע, את יודעת לומר שזה הזן שבעצם הם חטפו, תקף אותם? דלטה? תראי, כרגע בישראל יותר מ-95% מהתחלואה זה רק זן דלטה. כבר כמעט לא רואים זן בריטי. זן הדלטה, הזן ההודי, השתלט לגמרי, בלה את כל הזנים האחרים, והתחלואה שרואים עכשיו בישראל היא רובה ככולה מזן הדלטה, הזן ההודי. כך שברור כמעט מאליו שמדובר בתחלואה שהיא זן דלטה, זן ההודי. כן. ולכן השאלה הגדולה היא מה יעילות החיסון מול הזן הזה, כשאני לא חושבת שהייתה כזאת הדבקה במחוסנים בזן הבריטי. כשבזמנו, בגל השלישי. לא, אבל רגע, קטי, זה כן מעורר, בימים האחרונים המיקוד הוא, מדברים איתנו ילדים ובני נוער, ולכו תתחסנו. ועכשיו הנתונים שאת מביאה מדברים על כך שה-16, אותם 16 חולים קשה, הם אנשים מבוגרים, לא באזור החיוג של הבני נוער והילדים, לא? נכון, נכון, נכון. תראי, אז אולי המסקנה צריכה להיות שונה או אחרת של מה צריך לעשות. צריך להבין. ברגע שמתחילה תחלואה, זה לוקח בין 14 ל-21 יום עד שמתפתחת תחלואה קשה. אנחנו לא אומרים, יכול מאוד להיות והלוואי שההתפרצות סלש גל הזה תהיה התפרצות קלה ורק של תחלואה קלה. אני גם יכולה להגיד לך רק 16 חולים, כל אחד זהו, באמת נכון. נחל לו בריאות, אבל רק 16 חולים. נכון, זה היה המשפט הבא שלי. בחמישה ימים האחרונים אנחנו רואים איזושהי עלייה במספר החולים הקשים. זה 4 ליום, 5 ליום, 3 ליום, 2 ליום, זה לא היה בשבועות הקודמים. Mm-hmm. אנחנו כרגע נמצאים בסביבות 20-21 יום אחרי תחילת ההתפרצות, שזה בערך הזמן שמתחילה התחלואה הקשה. עכשיו, okay. השבוע
בשבועיים הקרובים, אנחנו נראה, אם אנחנו רואים שתחלואה קשה ממשיכה להיות סביב השלושה חולים קשים חדשים בממוצע ליום, כן. זה לא מצב נורא. Okay. אם אנחנו מגיעים ועולים לעשרה חולים קשים חדשים ביום, mm-hmm. אז זה כבר מתחיל להיות בעיה. אנחנו כבר יודעות שביום שלישי תהיה ישיבת קבינט קורונה. מה הנתונים, האם יהיו להם מספיק נתונים כדי לקבל איזושהי החלטה אחרת, מחמירה יותר, או להמשיך בעוד מאותו דבר? תראי, בדרך כלל בימים ראשון ושני הנתונים הם נמוכים, משום שהם מגיעים אחרי שבת ואחרי יום ראשון. ובסוף השבוע בדרך כלל יש פחות בדיקות, פחות אנשים רצים להיבדק ויש פחות מאומתים. ולכן יום שלישי בבוקר זה יום שבו לא, אנחנו אבל, יותר אבל יודעים... אבל אם יום שלישי הוא גם התאריך שכבר, אפשר לומר, אנחנו כבר 10 ימים אחרי שאמרו לנו ללכת עם מסכות, ועשרה ימים אחרי שקראו לנו ללכת ולחסן בני נוער ולהקפיד יותר במקומות סגורים, זה מספיק זמן כדי לצבור נתונים? נכון, לכן אני אומרת, יום שלישי הקרוב, יום שלישי בבוקר, זה יהיה יום שהוא מאוד חשוב מבחינת הנתונים. גם כי הוא יום שלישי, וביום שלישי בדרך כלל אנחנו מתחילים לראות את התחלואה הגבוהה, אם היא גבוהה, mm-hmm. וגם משום שכפי שאמר, זה 10 ימים אחרי שביקשו ללכת עם מסכות, ומספיק זמן אחרי שהתחילה ההתפרצות כדי לדעת באיזו okay. תחלואה קשה אנחנו עומדים. ולכן יש חשיבות לכך שזה באמת ביום שלישי, ואני לא מוציאה מכלל אפשרות שבקבינט הקורונה כן יוחלט על איזשהן מגבלות מסוימות. אוקיי, קטי, תודה רבה. אמר את זה היום, אגב, ראש הממשלה נפתלי בנט. הוא אמר, אם תמשיכו, לא תהיו ממושמעים, לא תלכו עם מסכות, לא תעטו מסכות, וגם לא תהיו מספיק מתחסנים בקרב בני ה-12 עד 15, לא תהיה ברירה, נצטרך לנקוט באיזשהן מגבלות. קטי, תודה רבה לך. נאמר שלום לפרופסור נמרוד מימון. הוא יושב ראש החטיבה הפנימית בסורוקה, וגם מנהל תוכנית מגן אבות ואימהות, שכבר כמעט שכחנו. שלום לך. ערב טוב, גאולה. קודם כל, מה הנתונים שיש בידיך לגבי תחלואה בבתי אבות, למשל? תראו, תחלואה בתי אבות נמשכת כל הזמן. גם מאז פברואר עד יוני היו לנו 3 אירועים יחסית גדולים של התפרצויות בבתי אבות. בזכות זה שרוב בתי אבות מחוסנים ברמה מאוד גבוהה, הרבה יותר גבוהה יחסית לאוכלוסייה הכללית, אנחנו לא רואים שם אירועים מאוד גדולים של תמותה ותחלואה כמו שראינו. גם לא בימים האחרונים? במהלך הגלים ה... גם לא כתוצאה גם לא בימים האחרונים. עובדים שמגיעים עם קורונה, מבקרים, בני משפחות? אז לא רואים את ההתפרצויות הגדולות. אנחנו מזהים עובדים פה ושם, מדי פעם דיירים, אבל סך הכל עדיין בתוך בתי האבות המצב הוא בשליטה. אני חייב לציין שזה גם מה שאנחנו צופים לעתיד. אנחנו לא צופים שנראה את ההתפרצויות הגדולות שראינו בגלים 2 ו-3 עם התפרצויות גדולות בבתי האבות. אז לא להתייחס... רמת החיסוניות המאוד גבוהה. יש כל מיני תחזיות... רמת החיסוניות, כן. הם די מפחידות, למשל אלה של החוקרים באוניברסיטה העברית, מדברים על כך שבתוך שבועיים אם נמשיך ככה נהיה במצב, בנתון של 1,000 חולים ביום. השאלה אם אלה תחזיות אפוקליפטיות שלא מבוססות על הרבה, או לא מבוססות על מספיק נתונים, ואפשר לשים אותן בצד, או יש להחמיר בצעדים בהם נוקטים, כי יכול להיות שהם צודקים. באמת, כשיש, ואם תהיה עלייה ברמת התחלואה, החשש של כולנו זה שזה יגלוש מתחלואה ברמת הקהילה, צעירים, ילדים, בתי ספר, למבוגרים יותר, לאנשים בעלי חסר חיסוני, ולתוך בתי האבות. למעשה, זה החשש הגדול של כולנו, ולכן אנחנו הקמנו עוד פעם את התוכנית של מגן אבות ואימהות, שכמעט ונסגרה, אני סגרתי את התוכנית, את התפקיד שלי סיימתי בסוף מאי, והעברתי את הכל בחזרה למשרד הבריאות, ולמעשה, יש החלטת ממשלה ובקשה של שר הבריאות וראש הממשלה לחזור בחזרה להפעיל את התוכנית, מתוך הבנה שכשהתחלואה עולה בקהילה, הסכנה היא שזה יגיע לאזורים הרגישים ביותר, שזה בתי אבות. 60 פלוס, בעיניי זה נשמע מאוד מאוד צעיר. אני לא יודעת אם אלה שנתונים שאתה אמור לדאוג להם או אמון על טיפולם, אבל דיברה קודם קטי דור, אני לא יודעת אם יצא לך לשמוע, על כך ש-16 חולים קשה הם בגילאי 60 פלוס. 10 מהם היו מחוסנים, למעט אחד בשני החיסונים. מה אפשר להסיק מזה? יכול להיות שיש אנשים שלא מפתחים מספיק נוגדנים חרף העובדה שקיבלו חיסון או לא מפתחים אותם בכלל? לא מייצרים בכלל נוגדנים? כן, אנחנו יודעים שאנחנו...
אנחנו יודעים שהחיסון נותן הגנה ברמה מסוימת. באזור ה-90%, קצת יותר לזן הבריטי, קצת פחות לזן דלטה. עם זאת, וכשאתה מכיר את המספרים האלה, אתה מבין שבערך עשירית יחלו במחלה. חלקם, רובם, יחלו באופן קל, אבל חלקם יחלו באופן קשה. כי מה? ולכן הסטטיסטיקות הן מעצם זה שלא הגיבו מספיק טוב לחיסון, ולא ייצרו את רמת הנוגדנים. לא ייצרו את רמת הנוגדנים. אני ראיתי עוד נתון היום, אני לא זוכרת באחד העיתונים, נסלח לי עיתון, שאני לא זוכרת כרגע את שמו, אבל על פי עיתון, יש מחקרים בארץ ובעולם שמעידים על כך שלמשל, אנשים שעברו השתלות איברים, 51% עד 81% מהם לא מייצרים בכלל נוגדנים. כלומר, הם אנשים שבהגדרה, גם אם יקבלו חיסון, אולי בכלל לא צריך לעבור חיסון, לא, יקבלו חיסון, הם פשוט אין להם הגנה. והם בקבוצות הסיכון. חד משמעי, אנחנו מכירים קבוצות רבות שהן נמצאות בסיכון לחלות בנגיף, מעצם זה שמערכת החיסונית שלהם מאוד ירודה, ואנשים שעברו השתלות איברים, אנחנו נותנים להם תרופות כדי למנוע את דחיית השתל, והתרופות האלה מטרתן להקטין את מערכת החיסון ולהוריד אותה למינימום. כמובן שזה מתנגש עם זה שאתה פתאום נתקל בווירוס, והווירוס הזה דורש מערכת חיסונית על מנת שתעצור אותו, ושני הדברים האלה מתנגשים. אז אולי פרופסור מימון צריך לייצר יותר או לאפשר יותר בדיקות, בעיקר סרולוגיות, כדי להבין מה מידת הנוגדנים שעברו אנשים מחוסנים בארץ. אני לא יודעת אם זה אפשרי באופן רוחבי, ועד כמה זה אפשרי מבחינה כלכלית ויישומית, אבל ואז כשיראו שיש אנשים שלא ייצרו מספיק נוגדנים חרף העובדה שעברו שני חיסונים, אולי כדאי חיסון שלישי מוקדם יותר. למעשה, הבדיקות הסרולוגיות נותנות לנו רמת חיסוניות של נוגדנים, אבל החיסוניות של הגוף שלנו מורכבת משכבות רבות נוספות שלא מתבטאות ברמת הסרולוגיה, וזה לא עניין של תקצוב או כסף, זה עניין של חוסר יעילות בצפייה לעתיד לגבי יכולתך לעמוד בפני הווירוס. אז גם אם נעשה לכל אוכלוסייה, אנחנו נקבל תשובות שיבלבלו אותנו לגמרי. הרבה פעמים נמצא שהבן אדם עם רמת נוגדנים נמוכה, אבל החיסוניות התאית שלו מאוד גבוהה, ולכן זה לא משהו בעל משמעות. עם זאת, יש משהו שמאוד משמעותי לכולנו, לשים מסכה בתוך חללים סגורים. אם נעשה את זה, אנחנו נקטין התפשטות המגפה באופן מאוד מאוד דרמטי. אבל יכול להיות שגם... אם נעשה את זה כולם... כן. יכול להיות שגם צריך להגיע כבר עכשיו למסקנה, עוד לפני שקבינט קורונה מתכנס, שיש התקהלויות שבהם גם אפשר לדלל את מספר המשתתפים, או להימנע מהן. תראה, למשל, מחשבה כמו ללכת לאולם קולנוע, לראות סרט ילדים, כשכולם בהגדרה לא מחוסנים, מעצם העובדה שאולי ההורים שלהם כן, אבל מהעובדה שרובם ילדים, אולי רעיון פחות טוב בימים אלה. אני מסכים. מסכים עם ה... אני לא הייתי נכנס לתוך אולם קולנוע שכולם שם ילדים בני 5-6. שם הווירוס כנראה ברמה מאוד גבוהה. בכל מקרה, אני מחוסן. אני בגיל שאני לא צופה שתהיה לי מחלה קשה, אבל הדברים האלה צריך לחשוב עליהם. הכל בסופו של דבר, סטטיסטיקה, הווירוס מסתובב בינינו, אנחנו צריכים להגן על עצמנו כמה שיותר. רגע, לא, אז כבר היית מחזיר שלנו... תקנות של תו ירוק ותו סגול כבר עכשיו? אני נוטה להגיד לדוגמה באזור שעליו אני מגן, שזה אזור של בתי אבות, כן. בהחלט מי שלא מחוסן, כדאי שלא יבקר שם באופן סדיר, כדאי שיעשה את החיסון, ואחר כך יבוא ויבקר באזור המאוד רגיש הזה של בתי אבות. אז זה בהחלט עומד על הפרק של החזרת תו ירוק לאזורים הרגישים האלה של מרכז המגפה. אני מאוד מודה לך, פרופסור מימון, תודה רבה לך. תודה רבה, גאולה, ושיהיה בהצלחה לכולנו, ועוד פעם, מסכה תקטין מאוד את הסיכונים של כולנו, וזה דבר שכולנו התרגלנו אליו, אז פשוט לשים את המסכה על הפנים באזורים סגורים. תודה רבה לך. עופר חלפון נמצא עכשיו במתחם עירוני שתכליתו לעודד חיסון בקרב בני נוער. אני מבינה, עופר, שזה ביוזמת עיריית תל אביב? איך מעודדים? כן, גאולה, בדיוק.
איך מעודדים? קוראים לבני הנוער לבוא להתחסן, קובעים את המקומות האלה במקומות שבהם בני נוער מגיעים אליהם. אנחנו נמצאים כאן ביד אליהו בסקייט פארק גלית, לכאן מגיעים בכל יום מאות בני נוער, ואת המתחם הזה פתחו בשעה 5, וכבר אנחנו יכולים לראות כאן מאחורינו ש... בני נוער, בני 12 עד 15, מגיעים לכאן בליווי הוריהם. למבצע הזה קוראת עיריית תל אביב, מצילים את הקיץ, שווה לי להתחסן. הם נותנים כאן אחר החיסון גביע גלידה, וגם כרטיס חינם. לא, לא, רגע, חכי. גם כרטיס חינם לאחת האטרקציות שיש בעיר, אפילו כרטיס זוגי לסרט, ובכל זאת כדי לעודד את בני הנוער לבוא ולהתחסן. השבוע הזה, מחר זה יהיה בגן מאיר, במהלך השבוע זה יהיה במקומות אחרים. בכלל אנחנו נראה את זה בכלל הרשויות המקומיות שיוצאות למהלך מסיבי, הרי אנחנו יודעים שעד ה-9 ביולי צריכים בעצם לסיים את אותו מאגר של חיסונים, ולכן אנחנו רואים את זה גם ממד"א, גם מהרשויות המקומיות וקופות החולים שמעודדים את בני הנוער לבוא ולהתחסן. עד עכשיו התחסנו בערך כ-105,000 בני נוער התחסנו, זה בעצם 20% מכלל בני הנוער, ולכן אנחנו נראה כאן בשבוע הקרוב קריאה מסיבית לבני הנוער לבוא ולהתחסן. אוקיי, עופר, תודה רבה לך. תודה. משה שטיימץ, שלום. שלום גאולה. תחילת התוכנית, הזכרנו את שמות הנרצחים בסוף השבוע בחברה הערבית, באירועי אלימות. ידוע על נסיבות, משהו על נסיבות, רציחתם? כרגע אנחנו יודעים, בעצם יש את האירוע שהיה בנצרת, בן ה-19 שנורה בכניסה לביתו, אנחנו מבינים שמוכר למשטרה, לא יודע על... חלד נחש. כן, על התפתחויות נוספות בחקירה, וצעיר בן 17 או 18... מכפר קאסם. שנדקר ונדרס, שם יש שני עצורים, שני בני 20, אם אני מבין נכון, גם הם תושבי כפר קאסם, הם נעצרו בחשד לרצח הזה, ובעצם אנחנו מסכמים 10 ימים גאולה עם 8 הרוגים בחברה הערבית, 8 נרצחים, בהחלט מספר גבוה, אנחנו בערך ב-43 נרצחים מתחילת השנה, ובאמת בימים האחרונים רצף ארוך של אירועי רצח. עושים במשטרה את הפילוח או את החלוקה הזו, ולו למטרות סטטיסטיקה של מעורבים בפשיעה, חפים מפשע, נרצחה בחורה, אישה, אם לילדים, רק ביום רביעי האחרון. כן. איך קוראים את הנתון הזה בשלל נתוני האלימות בחברה הערבית? האמת שאינני יודע, לפחות זה לא בנתונים שהמשטרה מפרסמת. כשהיא מפרסמת את השנתון הסטטיסטי שלה עם מספר מעשי הרצח או פרסומים כאלה ואחרים, אין את החלוקה הזאת. אני רוצה לקוות שכן עושים את זה במשטרה. יש לה מפכ"ל תוכנית, במקביל, שבוע שעבר שמענו על התוכנית של המפכ"ל לשלוש השנים הבאות, שלא התעסקה בכלל במגזר הערבי, ואנשים שאלו גם אותי, איפה נמצא הסיפור של המגזר הערבי? אז למפכ"ל יש תוכנית שגם כן עכשיו מול השר החדש הוא יצטרך לקדם גם אותה. התוכנית הזאת מדברת גם על בניית תחנות משטרה נוספות, שזה מה שאנחנו שומעים בשנים האחרונות ביישובים ערביים, גם על רישות של יישובים ערביים במצלמות, כמו שקורה בהרבה מאוד ערים יהודיות. ועוד משהו שאני רוצה לציין, שפרסמנו כאן ביום שישי בערב, יעד גיוס חדש שקבע המשטרה לאחרונה לשוטרים מוסלמים. היום מספר השוטרים המוסלמים במשטרת ישראל הוא בערך 780, שזה 3% משוטרי הקבע במשטרת ישראל, משהו כמו 28,000 שוטרים. כי הם לא רוצים להתגייס לשוק. כי קשה מאוד, קודם כל, יש פחות, להבנתי, יש פחות רצון בקרב ערבים להתגייס למשטרה, אבל גם למשטרה יש הרבה מאוד אתגרים לגייס אותם. בין השאר... זה עניין של תקנים או זה עניין של... ביכולת של המשטרה זה לא רק תקנים. תראי, למשל, היה עכשיו מבצע גיוס במגזר הבדואי, כמה עשרות שוטרים בדואים גויסו שם. המשטרה הייתה צריכה להרבה מאוד מהם לעשות השלמת פערים מאוד נרחבת לפני הגיוס, כדי שהם יעמדו בתנאי הסף אפילו ברמה של השפה העברית. זה בהחלט אתגר. בשנים קודמות המשטרה לא תמיד עמדה ביעדי הגיוס שלה, של שוטרים ערבים. עכשיו אנחנו מדברים, שימי לב, אבל על איזה יעד שאפתני, 10% משוטרי משטרת ישראל יהיו מוסלמים בתוך 3 שנים. 3 שנים. זה היעד, זאת אומרת, גיוס של כמעט עוד 2,000 שוטרים מוסלמים, כדי להגיע ליעד הזה, באמת יעד שאפתני מאוד. השאלה אם המשטרה תצליח לעמוד בו. תודה רבה לך, משה. חבר הכנסת יואב סגלוביץ', שתנו סגן השר לביטחון פנים, שלום לך, ערב טוב. אתה יורד לפרטים של מקרי רצח, מה קרה שם, או שזה לא בא? אני יורד לפרטים, ככל ש...
שאפשר לרדת לפרטים, היום אני לא בתוך המשטרה, אני כבר במקום אחר, אבל, אני שמעתי גם את השיח וגם בכלל. הסיפור של אלימות בחברה הערבית זה לא דבר שנולד אתמול היום, ואי אפשר לזה על רצף של שבוע. בשנים האחרונות אנחנו נמצאים בסחף מאוד רציני, ולצערי הממשלה, בוא נגיד, הממשלות לדורותיהם לא עסקו מעולם בסוגיה הזאת של הטיפול האפקטיבי. בטוח יש פתרונות שלא נוסו, הרי קשה להאמין שהייתה פה ממשלה שלא רצתה שהדבר הזה לא ייפטר, לא ייראה יותר טוב, בנתונים לפחות. זה לא שעה של רצון וזה לא בא מכוונה רעה. אני אומר, יש דברים במדינת ישראל שהם בשנים האחרונות, בהרבה מאוד שנים האחרונות, לא היו במוקד העשייה הממשלתית. ולכן אני אומר, אחד האתגרים הגדולים של השר בר-לב ושלי, הוא לייצר תוכנית ממשלתית, לא תוכנית רק של המשטרה ולא תוכנית רק של המפכ"ל. כיצד לוקחים ומטפלים גם במניעה וגם באכיפה. התוכנית של המפכ"ל מקובלת עליך? לא, זה לא של מקובלת או לא מקובלת. בסופו של דבר, נראית לך צרה מדי? לא, לא. התוכנית הממשלתית לא תהיה תוכנית משטרתית. התוכנית המשטרתית תהיה חלק מתוכנית ממשלתית. המשטרה זה התפקיד שלה לטפל בעבריינות, בארגוני פשיעה ופשיעה חמורה ואלימה. זה התפקיד של המשטרה, אף אחד לא יכול להחליף אותה בזה. והיא צריכה לעשות עבודה ולעשות עבודה טובה יותר. אבל המשטרה היא אותה משטרה. מבחינה זו, מה השתנה? כלומר, בהנחה שבמשטרה גם רצו לטפל בפשיעה בחברה הערבית קודם, ורצו להקים תחנות משטרה קודם, ורצו גם לגייס שוטרים מוסלמים קודם, איך זה עופר, איך זה יכול לקרות? אני אגיד משהו כללי, ואני עסקתי בתחום של פשיעה חמורה ופשיעה מאורגנת הרבה מאוד שנים. כשאתה מוריד את הרגל מהגז בשלב מסוים, זה מתפתח ועולה. החוכמה היא באמת להחזיר שליטה על האירועים, אפשר לעשות את זה, שיטות העבודה צריכות להשתנות. גם בארגוני פשיעה בחברה הלא ערבית בזמנו, טופלו על ידי המשטרה וטופלו בהצלחה גדולה, את זה צריך לשכפל, שיטות העבודה צריכות להיות שונות, הרבה יותר בתקיפה כלכלית. תראו, מנוע של ארגוני פשיעה בדרך כלל הוא הכסף והכלכלה, שם צריך לפגוע, לא היינו מספיק טובים, אני אומר לא היינו, כי אני אחראי על זה היום, לא היינו מספיק טובים. בהקשר הזה, אנחנו נהיה טובים בהמשך, אבל יש דברים נוספים שצריך לשים אותם, ברשותך עוד מילה אחת. דובר מקודם על רצח של, של, של נשים. זה חלק מתוכנית הרבה יותר רחבה של ממשלות קודמות, של הנושא של האלימות כלפי נשים, שלא תוקצבה כבר ב-2017. אבל אני רוצה לשאול אותך, תראה, יש לפחות שתי טענות מרכזיות, יש יותר בחברה הערבית, אני אשמח אם תענה להם. קודם כל, יש מי שטוען למשטרה מאוד נוח הסידור הזה שכנופיות פשע יסגרו עניינים ביניהם. ככה הם לא מתערבים. זה לא נכון? לא. א', זה לא נכון, ובאמת חשוב לי להגיד כמה זה לא נכון, כי זה מייצר חוסר אמון מאוד בעייתי בין גופי האכיפה לבין החברה הערבית. ולכן חשוב לומר שזה לא נכון. עכשיו, אני הייתי בצמתים האלה, אמנם השתחררתי לפני 7 שנים מהשירות, זה לא הסיפור. הסיפור היותר אמיתי הוא, גם אם הוא כואב, שלא הצלחנו בשנים האחרונות לייצר את ההרתעה הנדרש, ואנחנו נעשה את זה. המשטרה תעשה את זה והגופים הנוספים אבל יעשו. אבל איך אפשר באמת להבטיח שינוי כזה? תראה, למשל, אתה רואה את הנתונים, אתה רואה שבאמת בטענה הנוספת שלהם, שמספר המקרים הבלתי מפוענחים בחברה הערבית, אל מול מספר המקרים המפוענחים בחברה הערבית, הוא נכון, אתה רואה הרבה מאוד מקרים של אלימות ושל פשע ושל רציחות, לא מפוענח, איך זה יכול להיות? אז ברשותך אני כן אחלק את זה לכמה חלקים. יש... התפקיד המרכזי בנושא ארגוני פשיעה, בכל הכבוד, לא צריך סיוע של הציבור. תמיד צריך, אבל בעיקרון זאת עבודה פרופר של משטרה, מודיעין וחקירות ועיסוק אגרסיבי של ראיות. יש נושאים נוספים שקשורים לאלימות שהם לא קשורים רק לארגוני פשיעה. ושם צריך באמת את שיתוף הפעולה של הציבור. אבל אני פה לא מטיל על מישהו את העניין הזה. יש פה שני צדדים. אני מפחדת על חיי, למה שאני אשתף איתך? אז אני אומר, המפתח הוא לייצר, קודם כל, הרתעה. הרתעה תייצר אמון. הציבור והחברה הערבית יראו שהמשטרה אכן מתכוונת, אכן עושה. ולא רק המשטרה, כל הגופים כולם. צריך להבין, היום הנוכחות המדינתית הכמעט בלעדית של גופי מדינת ישראל זה משטרת ישראל. זה לא צריך להיות כך. בתוכנית שאנחנו מכינים במשרד לביטחון פנים, היא תכלול את כל משרדי הממשלה, והיא תהיה תוכנית בהובלת ראש הממשלה. אני רוצה שתראית לנו שני קטעים. אחד מהם שודר ביום שישי בערב כאן בחדשות. כתבה שהסבירה, אנשים מסבירים למה עדיף להם לשלם פרוטקשן ולא להזדקק לשירותי המשטרה. ומוראי נוסף התראיין פה, הוא בעל מסעדת ההמבורגרים שנורו עליה, כביש 90, כן, לפני קצת יותר משבוע. הנה דברים שהם אומרים. על פי עדותו של כרמל שבו, ראש ועד הסוחרים בשוק רמלה, השמירה עולה לסוחרים כ-17,000 שקלים בחודש. הקרטונים שווים עוד 20,000. כסף קטן במושגים של ארגון פשיעה. ידעתי שהוא ג'רושי, אמרתי אלה יעשו לי סדר בשוק. אין משטרה, בסוף אתה מוצא את עצמך לבד פה. מחר לא יבטחו לי את העסק, המדינה זה לא מעניין אותה. אם לא מבטחים לי את העסק אני לא יכול לפתוח את העסק, אלא אני צריך לשלם לחברת ביטוח כזאת או אחרת, או חברת שמירה.
תשמע, קשה לבוא עליהם בטענות. אם אין משטרה, ויותר בטוח כשיש לך מדבקה, העסק מובטח על ידי משפחת ג'רושי, למה שלא ילכו על זה? אז קודם כל, אני לא בא, האחרונים שאני בא לטענות זה לאנשים ולציבור. לנו יש חובה. אני אומר, לממשלה הזאת, לעומר בר-לב ולי, יש חובה. אנחנו היום, יש לנו אחריות, קיבלנו אותה לפני שבועיים, לעשות שינוי. אנחנו נעשה את השינוי הזה. עכשיו, תראו. אדם בשוק, אל תשלם את 17,000 שקל בחודש, אני אגן עליך? אני לא רוצה להיכנס... תראו, משפחת ג'רושי או ארגון ג'רושי, צריך לזכור דרך אגב, שבתוך אותה משפחת ג'רושי קוראים לה, יש גם רופאים וגם עורכי דין ואנשים, אותם עבריינים שהם סוג כל משפחת ג'רושי. אז אם כבר ניגע רגע בפרטים, אז חתם ג'רושי נרצח בהר הבית, ואחיו, והסכסוך, יש סכסוך אדיר היום בתוך אותה כנופיית פשע. עכשיו אני אומר עוד פעם, התפקיד של משטרת ישראל, והתפקיד של המשרד לביטחון פנים הוא להוביל שינוי. אנחנו קיבלנו את המנדט לעשות את הדבר הזה בממשלה, ועומר בר-לב ואני במשרד. אנחנו נוביל את השינוי הזה. כמה זמן לתת לכם? סליחה? כמה זמן לתת לכם? כמה זמן את רוצה לתת לנו? כמה שפחות. הציבור לא נותן לנו זמן. אבל אני, על מנת להיות גם, להיות אמיתי, דברים לא יקרו צ'יק צ'ק וגמרנו. אני כן אומר שתהיה תוכנית ממשלתית, וחשוב להדגיש ממשלתית, לא בגלל שרת אחריות. מי שחושב שאפשר לטפל רק באמצעות אכיפה, בכשלים האדירים שיש בחברה הערבית, מחינוך ועד הבלתי מועסוקים, ועד אבטלה, ועד תכנון ובנייה, לא מבין שחייבים למנוע את הפשיעה מצד אחד, ולתת יד קשה כנגד עבריין. ואנחנו נעשה את זה, וזה אני כן מבטיח. דיברנו הזמן, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת על חוק האזרחות, שאני מבינה שאתה תומך בו בעצם היותך חבר ביש עתיד. האם באמת יש נתון של השבק או גורם ביטחוני אחר שמוכיח שמספר המעורבים בפשיעה בכלל בישראל ובפשיעה לאומנית בפרט מגיעים עקב היעדר חוק איחוד משפחות? אני לא מכיר נתון כזה עדכני לימים אלה. אין כזה? אני לא, אמרתי, אז למה להתעקש על החוק אני הזה? אני לא מכיר נתון עדכני. עכשיו, אם שאלת אותי שאלה ישירה על החוק הזה, זה לא החוק שהוא מסעת חיה. זאת אומרת, אם היה אפשרות מחר בבוקר, אולי הייתי עושה תיקונים כאלה ואחרים, שאולי צריך לעשות אותם גם. אבל בנקודת הזמן הזו, מה שצריך לעשות עכשיו זה להאריך את החוק הזה, ואם צריך בהמשך הדרך למה? לעשות... למה? אם אין לו הנמקה ביטחונית, אז מה? הנמקה לא, היא לא. דמוגרפית? ההנמקה הביטחונית קיימת. שאלת אותי, מה, אם אני מכיר את ההנמקה הביטחונית עכשיו? אני לא מכיר אותה עכשיו. ההנמקה הביטחונית מ-2003, מהיום שהוא חוקק בתחילת הדרך, והוא חוקק ואורך הערכת תוקף משנה לשנה. אבל אני אומר, כאן אנחנו נמצאים בצומת, דרך אגב, הרבה מאוד חוקים, אני מתעסק עכשיו בחוק שעוסק בשיטור העירוני, שיכול להיות שביום שלישי יפקע תוקף ולא יש סמכויות לפיקוח העירוני. אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה שהרבה מאוד דברים יצטברו. עכשיו, אני יכול להרגיע את הציבור, בסופו של דבר, אני מניח שהחוק הזה יעבור ככה או ככה. לא כך שם. כך לי זה נראה, אבל אולי אני תמים ואופטימי. אני מאוד מודה לך, סגן השר סגלוביץ'. יערה שפירא כמעט באותו עניין עם ההיבטים הפוליטיים שלו. יערה, שלום. שלום, שלום. אומרת היום שרת הפנים, החוק יעבור כמו שהוא, הוא יעבור מחר, כי אין ברירה, תכף הוא פג תוקף ביום שלישי בחצות, הנה מה שהיא אומרת. החוק יעלה מחר כלשונו, הוראת השעה פוקעת ביום שלישי, לכן זה צריך לעלות מחר. גם אנשי אופוזיציה ראו את חוות הדעת של השבק לפני פחות מחודש, והבינו על סמך חוות הדעת הזו שהחוק חייב לעבור. אני לא מאמינה שהם ישנו את דעתם. טוב, בחלק הראשון היא בוודאי צודקת, מכיוון שהחוק פוקע, הם צריכים להעלות אותו מחר, והם גם יעלו אותו מחר. הם יעלו אותו בוועדה המסדרת, זה כנראה ייפול בוועדה המסדרת, ואז יגיע למליאה. במקביל יתקיים דיון בוועדת חוץ וביטחון, שהוא בכלל לא במסגרת החוק. הוא נועד למקרה שאם החוק יעבור, שלא יגידו בבגץ שלא היה דיון בו בכנסת, ולכן הוא פשוט דיון פתוח, כאילו בלי קשר. השאלה, האם בסופו של דבר האופוזיציה היא זו שתתגייס להציל את הקואליציה מעצמה? השאלה, מי את קוראת אופוזיציה? נגיד לדיכטר, לברקת, שהיום גם לא זרמו עם האופוזיציה בוועדת חוץ וביטחון? נכון, זה עניין אחר. שם זה היה דיון בוועדת חוץ וביטחון בחקיקה שנועדה שלא לאפשר לנשים להשתמט בקלות משירות צבאי, ושם הם התנגדו, הם לא התנגדו, לא, הם אבל לא אני טועה לחשוב שמבחינתם דיכטר הוא החשוד המיידי, אדם שכבר הביע את דעתו על נחיצות, ברור שדיכטר הוא החשוד לפחות לא להימצא במליאה בזמן שהחוק הזה עולה, אבל צריך יותר מדיכטר בשביל להעביר את החוק הזה, בהנחה שכל מי שאומרים בתוך הקואליציה שהתנגדו, אכן התנגדו. אז יש שני מאמצים שנעשים במקביל, הם כן מנסים עדיין לדבר גם עם רע"מ וגם עם מרץ וגם עם חברים במפלגת העבודה, בשביל לבקש לכל הפחות אל תתנגדו. אם אתם ממש חייבים, אז תיעדרו מהדיון או תימנעו בדיון הזה בהצבעה. במקביל, יש את הניסיון לחפש חברים באופוזיציה בגוש נתניהו.
נתניהו שלא יגיעו, כמו דיכטר, כמו אחרים, כמו אולי חברים בציונות הדתית, שלפחות לא יגיעו ובמחדל יאפשרו לזה לעבור. הם גם נערכים במקביל בקואליציה לקמפיין המגירה, שיסביר מדוע החוק נפל אם הוא ייפול. כזה שאומר, האופוזיציה פגעה כאן בביטחון מדינת ישראל לטובת שיקולים פוליטיים. טוב, את אומרת, כרגע אין להם רוב. יכולים להפיל, יכולים לא להפיל, כרגע אין רוב להעביר. אין לקואליציה רוב, זה בוודאי לא מקום שהיא רצתה להיות בו. זה ההקדמה בוודאי לכל הדיון הזה. לא שלושה שבועות אחרי הסדה. אוקיי, אז זה לגבי הקואליציה. עכשיו בוא נתמקד רגע באופוזיציה. גם שם קורים דברים מאוד מעניינים. גפני היום משחרר כיתור, אולי רק כיתור ואולי הרבה יותר מזה, כשהוא נותן לראש הממשלה להבין שלא על הילד הזה הוא פילל. נכון, תראי, זו לא פעם ראשונה שגפני עושה את זה. גפני אחת לכמה זמן הרי הולך לנתניהו ומאיים בפירוק הבלוק של מפלגות גוש נתניהו, אבל הוא שוב עושה את זה אחרי האירוע שהזכרת אותו בוועדת החוץ והביטחון. שם שני חברי כנסת, דיכטר וברקת, לא מצביעים בעד ההסתייגויות, שמעלה חברם לליכוד, שלמה קרעי, הסתייגויות על החוק הזה, ואומרים בכל הכבוד לשלמה קרעי, שאולי קצת צ'סניק, אנחנו בעד גיוס נשים לצבא ואנחנו לא מוכנים לעכב את החוק הזה. אומרים את זה לא במהלך הדיון עצמו, אבל כך אפשר להבין מחברי ליכוד אחרים שנכחו באזור. מגיע גפני לפגוש את נתניהו ואומר לו, איך זה יכול להיות שדברים שהם חשובים לנו, הציבור החרדי, יש חברי ליכוד שלא מיישרים איתם קו, ואם אתה רוצה אותנו בפיליבסטרים עד אמצע הלילה, אז אולי דבר בבקשה עם האנשים שלך. תראי, אני לא חושבת שזו דרמה. כי לגפני אין יותר מדי מקומות ללכת אליהם. נכון שהוא מאיים את האיום הזה אחת לכמה זמן, בינתיים הוא עוד לא הלך לשום מקום. אבל ברור שזה כחלק מהמתח והקשיים הצפויים בלהיות באופוזיציה. נסיים בעולם הציוצים. שתמיד נראה לי כל ההתבטאויות של פוליטיקאים סביב זה כל כך מיותר, כי הרבה מאוד אזרחים לא נמצאים בעולם הזה שנקרא טוויטר, ובכל זאת ראש הממשלה בוחר להתייחס לעולם הזה, וסמוטריץ', בואו נראה את זה? בבקשה. נראה את זה? אוקיי. רגע, לא, זה השני, זה סמוטריץ', התגובה. רגע, בואו נראה, אנחנו יכולים... בטוויטר זה עובד שמגיבים לציוצים. אמר בנט במהלך ישיבת הממשלה, תראו, אנחנו ממשלה שהוקמה בזכות ציוצים בטוויטר. מתייחס בזה לחבר הכנסת סמוטריץ' שצייץ שהוא לא מוכן לשבת עם רע"מ, ואומר, והוא עלה ככה על עץ, וככה הצלחנו להקים ממשלה, אז חס וחלילה שלא נפיל את הממשלה בגלל ציוצים בטוויטר. אל תצייצו אחד נגד השני. אל תצייצו אחד נגד השני, בבקשה, תתנהגו יפה, אתם חברי הממשלה. הוא מגיב לזה, חבר הכנסת סמוטריץ', הנה אולי נראה את זה עכשיו. הנה, התגובה של סמוטריץ', אומר, בנט אשכרה אמר בישיבת הממשלה, אחרי שאתה יוצא בהצהרה, בטוויטר אתה מחויב אליה. איזה מגניבים כולם, איזה יופי. כן, בסדר. טוב, שרת את עולמנו ואת עולם הצופים ועולם הציוצים. אמא שלי לא יודעת מה זה. כן, רוב האימהות לא יודעות מה זה. בדיוק, תתלוננו בהקלטות ולא בציוצים. תודה רבה לך, יערה. עכשיו לסדרת כתבות מאוד מסקרנת, מעורבות. הפרק הראשון שלה, זה השם של המעורבות, הוא ישודר היום בחדשות הערב. ערן זינגר ורועי אטינגר חוזרים לבדוק איך זה עובד בערים מעורבות. נכון, ערן? אחרי נכון. שומר החומות. כן, בודקים, למעשה הגיעו למה שמעניין בסיפור של מעורבות, או מוכתלתה, זה השם בערבית של הסדרה שעולה הערב בחדשות הערב, זה מה היה כאן לפני ומה קרה אחרי. רועי אטינגר ואני התחלנו לצלם את הסדרה הזאת עוד לפני המאירועים, המאורעות הקשים בחודש מאי. היינו ובדקנו כמה וכמה ערים מעורבות, או מציאות מעורבת ביישובים שבהם יש יהודים וערבים. בדקנו, הסתכלנו, בחנו מה שקרה, ואז קרה מה שקרה, ואז נשאלה השאלה, האם אנחנו ממשיכים באותו קו, או שאנחנו משנים קצת כיוון. ונולדה סדרה, לדעתי, מעניינת מאוד, עם כמה וכמה אספקטים. האספקט שישודר הערב זה היום שאחרי. כיצד נראים החיים המשותפים של יהודים וערבים אחרי מה שקרה בחודש מאי, אחרי אירועי הדמים הקשים, בעיקר בערים המעורבות. מה קורה שם בערים המעורבות היום? האם הם מצליחים להתגבר על הפחד ועל המטענים? זה מאוד מעניין לראות את זה. גם במקומות שבהם תמיד שיווקו לנו שהמצב שהוא נהדר, פנטסטי, כמו למשל חיפה, שהיא אחת הדוגמאות שעולות הערב בפרק. אבל יותר מאוחר, בהמשך השבוע, גאולה,
אנחנו ניגע בעוד כמה וכמה אספקטים מעניינים. למשל, מה הגורמים האמיתיים? האם זה רק האירועים בירושלים ובעזה, או שיש בתוך חבית חומר הנפץ עוד גורמים שהיו מוכנים לבעור, רק מישהו היה צריך להבעיר אותם, כמו למשל מה שקרה בירושלים. ואנחנו ניגע בעוד דבר מעניין לא פחות, בהמשך השבוע, המעורבות החדשות. כשאת אומרת ערים מעורבות, אני מניח שאת מתכוונת לחיפה ויפו. חשודות המיידיות, כן. נכון. מי אתה מונה? גאולה, 10% מהתושבים בכרמיאל ערבים. 30% מהתושבים בנוף הגליל, נצרת עילית לשעבר, ערבים. יש ערבים היום גם באפולה. יש יותר ויותר ערבים היום בכפר ורדים. מקומות שהיו בעבר, הסמל המובהק למפעל יהוד הגליל, יותר ויותר ערבים גרים בהם היום. וזה מה שלמעשה רצינו לבדוק לפני שפרצו אירועים במאי, ואנחנו בודקים את זה עכשיו ביתר סט. האם המציאות הזאת הולכת לשנות את המציאות הכללית בישראל? בוא נתאם קטע קצר ממה שנראה הערב. רואי, אתה זוכר? לפני שפרצו המהומות היינו כאן בקריית אליעזר, בבית של אשף קורטם והשכנה היהודיה שלו יפית. כן. מעניין לראות, אחרי כל מה שהשניים האלה עברו, והאזור כולו, אם הם עדיין שומרים על החיוך. פחד, זעזוע, אכזבה. משהו נסדק, זה לא יעזור. אף יהודי לא הלך וזרק אבנים ושרף מכוניות והציק לאנשים. אבל הפחד לא היה הפחד של יהודים. כשאשרף אומר... אף אחד לא תקף בתים של יהודים בחיפה. אומר שהוא... נכון. כשאשרף לא תקף, תקף. בתים של יהודים? אני לא יודעת, אני שמעתי בית נפרד. אז אני אומר לך שלא, למה את שומעת? עסקים תקפו? ערבי לא יהודי כן, ערבי לא יהודי כן, ערבי לא יהודי כן. בחיפה לא תקפו עסקים? לא! אירן, לפי זה הכל עדיין שם. בהחלט כן. מי שגר בערים מעורבות, אם זה חיפה, אקו, רמלה, לוד, מרגיש את זה עדיין מצד אחד. מצד שני, מעניינים פה לא פחות המאמצים לנסות ולהידבר, ואלה קיימים גם בין מי שלא דיברו מיד אחרי המאורעות, היום זה הרבה יותר ניכר. כאמור, הערב, הפרק הראשון בסדרה מעורבות של רועי אטינגר ושלי, בהחלט מומלץ. תודה רבה לך, אירן. תודה. עוד הפסקה מיד שווים. התחזית בחסות. סטאר 7, טכנולוגיה מתקדמת לשינה נהדרת. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! חזית בחסות. סטאר 7, טכנולוגיה מתקדמת לשינה נהדרת. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! את ואני ראש בראש כמו בימים הטובים, אה? מה אתה רוצה ממני? אני רוצה אותך, מרסלה. רוצה לספר לי מה קורה? מה יש? זורם עצמון? פמטה, מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אני נראית בסדר? עד שתבוא הרוח. את בן אדם אמיץ וכנה. תודה. אני מאמינה שאת תצליחי. תלף ותקלף ממך קליפה אחת. אני רוצה את העבודה, אני רוצה להצליח. אני צריכה בן אדם אחד שיאמין בי, וזה הכל. מהממים. תנו לעבוד, סדרה חדשה. בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. חדש. מגנום דאבל דולצ'ה גולד. מגנום, להתמסר לתענוג. אניס מטבחים. בקרוב אצלכם. לשמיעה טבעית יותר. ריסון 1, מכשיר שמיעה מהפכני, מבית אודיומדיק. החיסון נגד נגיף קורונה הורחב לבני 12 עד 16, לאחר בדיקות מחמירות שבחנו את יעילות החיסון
ואת בטיחותו בקבוצת גיל זו. עקב העלייה בתחלואת קורונה בקרב צעירים, המגפה עלולה להתפרץ שוב. לכן, משרד הבריאות ממליץ לחסן נערים ונערות בני 12 ומעלה. החיסון הוא הדרך להיות מוגנים מפני זנים מסוכנים של קורונה, להימנע מבידוד ולהפחית את ההדבקה בישראל. יש לכם עוד שאלות? הסתמכו רק על מידע מוסמך ומאמן, או היוועצו ברופאה המטפלת. לתיאום תור לחיסון, פנו לקופות החולים. יואב זהבי איתנו, יואב שלום. שלום. כותרת נכונה לכל הדברים שתביא עכשיו תהיה מפגעים סביבתיים? משהו כזה או עולם בוער ומוצף. נתחיל כן. במפרץ מקסיקו. כן, תראי, התמונות האלה באמת שודרו שוב ושוב בסוף השבוע ברחבי העולם. זאת טבעת אש אדירה שהמקור שלה, לפי מה שמספרים במקסיקו, היא קרע בצינור נפט שנמצא סמוך לאסדת קידוח במפרץ מקסיקו. תראי את התמונות האלה, זה באמת לא דבר שרואים בכל צינור יום. תת ימי. צינור תת ימי, כן. שמוביל נפט מהאסדה הזאת ליבשה, ומוביל גז טבעי, סליחה, מהאסדה ליבשה. השריפה הזאת קופתה אחרי 5 שעות, אבל היא כן מראה לנו מה עשוי לקרות בכל מיני מקומות כאלה של אסדות או של צינורות ש... כן, כי אם שואלים את החברה, אין נפגעים, למתקן עצמו לא נגרם נזק, אבל הנזקים הסביבתיים ברורים לעין, זועקים. ועדיין לא יודעים מה הם, כלומר, עכשיו מנסים לבדוק מה בדיוק יקרה שם. בשנים האחרונות ראינו במפרץ מקסיקו הרבה מאוד נזקים שקשורים בדליפת נפט וגז טבעי שהרגו שם אלפי, אם לא יותר, בעלי חיים, וזה גם מרפרר למעשה למה שקורה כאן בישראל. אנחנו יודעים שישראל חתמה על הסכם עם איחוד האמירויות על הובלת נפט מהמפרץ הפרסי לאילת, ואנחנו יודעים שיש את אסדות הקידוח בים התיכון, וכל זה בזמן שבעולם מנסים שוב ושוב לעבור לאנרגיות ירוקות יותר. אגב, במקסיקו ספציפית, הנשיא שנמצא שם, מנואל לופז אוברדור, דווקא הולך ההפך, הוא מנסה לתת הרבה יותר תקציבים לחברת הנפט הממשלתית של מקסיקו, שהיא זו שאחראית על האסדה הזו, באמת בניגוד לכל מה שאנחנו שומעים ממנהיגי העולם, ולכן גם יש ביקורת מאוד גדולה בארגוני סביבה, למשל בגרינפיס כמובן שהביאו ביקורת על מה שקורה שם, אמרו זאת תזכורת למה שעשוי לקרות. גרטה טונברג, פעילת האקלים הסקנדינבית, גם היא אומרת, המנהיגים האלה שכל הזמן מדברים על שינויי האקלים ורוצים לעשות כל מיני פעולות כדי למנוע את זה, בסופו של דבר אתם רואים מה קורה, אף אחד באמת... רגע, יודעים אבל מה קרה על הקרע בצינור? זו חברה ש... לא יודעים עדיין למה זה קרה. יודעים שהצינור הוא בקוטר של 12 אינץ', אם זה אומר משהו. כלום לא אומר לי, אבל אוקיי. כן. אבל אתה אומר, בגדול לא יודעים אפילו למה. יודעים שיש נזקים, זה ברור לחלוטין, אי אפשר לאמוד את זה, וגם לא יודעים מה גרם לתקלה. עדיין לא ברור, האירוע הזה נחקר. בוא נרחיק ליפן, מפולות בוץ שם. זה אירוע חריג ביפן, מפולות בוץ? בסדר גודל כזה כן. אוקיי. בואי נראה רק את התמונות, כי באמת תמונות מאוד מאוד עוצמתיות של מפולות בוץ שדורסות וקוברות בניינים ורכבים בעיר שנמצאת לא רחוק מטוקיו, 90 קילומטרים מהבירת טוקיו, תראי את זה, גאולה. ויש, יפן היא נמצאת באזור גיאולוגי מאוד בעייתי, רעידות אדמה, התפרצויות געשיות, צונאמי, אנחנו מכירים את הדברים האלה, אבל תראי, בעיר הזו, לצורך העניין, בשלושת הימים האחרונים, ירד שם גשם ששווה למה שיורד בחודש בתקופה הזאת הטרופית, אז זה מראה שכן יש איזשהו שינוי אקלימי גם באזור הזה, ואנחנו רואים שגם המבנים האלה לא מצליחים לעמוד בעוצמות. לפחות 2 בני אדם נהרגו, 20 עדיין נעדרים, מאות אנשי חילוץ והצלה פועלים שם, הצליחו עד כה לחלץ מהריסות 19. אבל זה משהו שאפשר להערך אליו בהנחה שיודעים שזאת העונה ושזאת תופעה, אתה אומר לא בעוצמה הזאת, אבל היא כן מגיעה מדי שנה, אפשר להערך לדבר כזה? אז תראי, ביפן ספציפית יש כל מיני מערכות שאמורות להטריע במקרים כאלה. במקרה הזה כנראה העוצמה הייתה כל כך גדולה וכל כך מהירה, שאנשים פשוט לא הספיקו לעזוב את האזור הזה. אבל יש למשל אזעקות, ברגע שגלי צונאמי מתקרבים ביפן יש אזעקות, ואנשים יכולים לעזוב את בתיהם. במקרה הזה יותר מ-300 איש עזבו, לא כולם הצליחו. אחד מהם חזר אחר כך לראות מה קרה בעיירה שלו, וזה מה שהוא אמר, הנה. ただ涙しか出てこなかったです。その川の上の急な坂道を、急な坂道がそのまんま土石流で流された川になってしまったっていう感じで、高齢者が多いとこなんでね、逃げ遅れた人がいないかなとか、そんなことを思うとね、なんか、うん、悲しくなりましたね。כן, גם ביפן שרגילה לאסונות האלה, אנחנו רואים שזה קורה שוב ושוב, ואנשים מתים ונפגעים מהדבר הזה, צריך להדאיג גם אותנו. ובקפריסין, ממש לא רחוק מפה, יעד שהישראלים גאולה כל כך אוהבים לטוס אליו ולנפוש וללכת לים,
גם שם בלגן רציני ביומיים האחרונים, שריפות בקנה מידה היסטורי, כך אומרים בקפריסין, הם לא זוכרים דבר כזה, מה שהחלו לתעד שם את השריפות, ארבעה בני אדם נספו, זה קורה במרכז קפריסין, ומדינות באירופה וגם ישראל בהן שלחו מטוסי כיבוי שינסו לסייע. הם פשוט ביקשו עזרה. הם ביקשו כן. סיוע, כן, שזה אולי קצת מזכיר את מה שקרה כאן בשריפות בקרמל, יותר מ-40 מעלות בכמה מוקדים בקפריסין. המשלחת הישראלית מונה 20 בני אדם, שני מטוסים, הנה מה שהם אמרו ברגע שהם נחתו שם בקפריסין היום בצהריים. הגענו לכאן כ-20 אנשי מקצוע מהרשות הארצית לכבאות והצלה, משטרת ישראל, חברת אלביט וקלירקאט, וכמובן צה"ל שביצע את ההטסה של הציוד והאמצעים. כרגע אנחנו חוברים לעמיתנו הקפריסאים במטרה לבצע הערכת מצב, ובתקווה שעוד היום אנחנו נוכל לסייע להם במאמצי הכיבוי. מה גרם לדליקות? אז עדיין לא ידוע, אומרים בקפריסין שחוקרים את זה, אנחנו כל הזמן אומרים אקלים, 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 אמנם יש שינוי אקלים, אבל לא ברור אם כאן מדובר בהצתה או שזה באמת איזשהם שריפות רגילות שהתפשטו מעבר לקנה המידה שאנחנו מכירים. רגילות במובן זה שיש מזג אוויר שקל מאוד לשריפה להתקח. רוחות מאוד מאוד עוצמתיות, שברגע שמשהו קטן נדלק, הן מפזרות את האש בכל האזור. זה מה שקרה שם הפעם, אבל לא ברור אם אכן זה נגרם מהצתה או איזשהם שריפות טבעיות, כמו שאנחנו רואים בחודשים האחרונים. למשל בארצות הברית בכל שנה, קפריסאים עדיין מנסים לחקור את זה, ובעיקר מנסים לכבות את האש. הצוות הישראלי, אגב, נגיד, כבר הצטרף למשימת הסיוע שם. תודה רבה לך, האוטו בשבילנו, תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו, נהיה כאן מחר ב-5, מיד אחרינו עצם העניין עם דוב גילר, ערב טוב דובי.